ישראל לא הגיבה הלילה, אבל ישראל חייבת להגיב. ישראל לא תגיב, אין קיום לממשלה הזו, אין קיום לקבינט הזה, אין קיום לקבינט הנרחב, כל כולו, אין לו שום קיום יכולתי מבחינה קיומית. דוק, חייבת להגיב, אבל חייבת להגיב על בסיס הערכה אמינה, אחראית, מקצועית, שהתגובה הזאת לא תחולל מלחמת שרשרת. חמאס מורתע, על פי חמאס מורתע. חמאס מורתע, אבל חמאס... על פי אותה הערכה של מה שעשינו בראשון לאפריל. זאת אומרת, ישראל, תקשיב, אתה בעצם בא ואומר, אל תגיבו. לא אמרתי, אל תגיבו. אין תיאוריה, אין תיאוריה תיאורטית, אין תיאוריה תיאורטית. אני אומר, תגיבו בפרופיל שיקח בחשבון את כל ההשלכות שעלולות לנבוע מתקיפה. מי יכול לקחת את כל ההשלכות? אתה יודע כמה השלכות? ישראל חייבת לקחת בחשבון. היא חייבת לקחת, ובסופו של דבר יש פה מאזן של סיכונים וסיכויים. היא התגובה בעיניי, היא סיכון עצום מאוד ליכולת ההרצאה של ישראל. תחשוב מה קורה. האמריקאים אומרים לאיראנים, don't. והאיראנים עושים להם ננה בננה. מה זה יכול לקרות? זה כבר לא סיכון, זה כבר פגיעה בהרתעה. פגיעה בהרתעה אמריקאית רק. מה אנחנו מדברים? זה הלילה הזה עלה 5 מיליארד שקלים, זה מה שיוצא עכשיו, 5 מיליארד שקלים עלות ההגנה אתמול בלילה. תחשבו על כמה ימים כאלה. אנחנו לא יכולים לייצר מצב שמישהו יכול לתת לנו כמה ימים כאלה. אני אגיד לך גם למה אני אומר את מה שאני אומר, כי החלום הרחוב של החמאס הוא שתהיה הסלמה בכל זירות האימות מול ישראל. והנה זה קרה. והנה זה קרה בלי ששמנו לב. לא, זה עדיין לא קרה באופן ממשי ולא מתפתח למשהו שהוא מתדרדר. אולי אנחנו צריכים להתייחס לזה, כאילו אין לנו מערכות הגנה רביליות. אבל זה האינטרס הבסיסי של החמאס, כדי להציב את ישראל בפני בעיה קשה באזור, וגם למרוח את הזמן ולהשעות ולנקוט סחבת בנושא של החקור. אני חייב להגיד לך משפט אחד, כיוון שאלת, סליחה, את הנושא של סעודיה. לו אני סעודיה, אחרי הלילה הזה, אני לא רוצה ברית הגנה עם אמריקה. אני אומר את זה בצורה מפורשת, עם כל הניתוחים והפרשנויות. אם אני סעודיה, ואני רואה את האירוע הזה, מה מועילה לי ברית הגנה? אם אתה אומר לי דונט ושמונט וקדימה... האמריקאים הפכו למכשול. האמריקאים מייצרים מכשול על האזור, הכל בגלל הבחירות. אז אני רוצה להגיד לך שאני לא קונה את החגיגה הזאת שנעשית. נתניהו תפעל. נתניהו תקה. נתניהו תגיב, כמובן, בלקחת אחריות, לקחת סיכונים. מי שלא לוקח סיכונים לא יכול לשחות. לא יכול לחיות בג'ונגל ובשכונה הזו. כן, מילים חזקות וחשובות מאוד, אבל... יש ידיעה שקבינט המלחמה מתכנס ב3:30 בשביל לדון בתגובה הישראלית. אז הנה, אנחנו נבדוק אם... קבינט המלחמה, יופי, קבינט המלחמה זה נכון, רגע, זה חשוב. כן. כי קבינט המלחמה הוא המוסמך. מה זה קבינט המלחמה? דרך אגב, לא קבינט המלחמה. אייזנקוט, דרעי ודרמר לא בעניין הזה. הסמיכו 3. גנץ, גלנט ונתניהו. זו שעתכם הגדולה. אם היית אומר לי שהקבינט המורחב, הייתי אומר תם הטקס. כרגע אנחנו בטקס. קבינט המלחמה, אוקיי.